أربعين وتسعة. شالوم، أني بيت. هايش أخال. هايل أخال. הזקנים אכלו. הזקן שתה יין. האישה שתתה מים. הנערות שתו מים. ותשב האישה. ותשת. ותקום. ותבוא אל הבית. שב. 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 הנער הלך. ואחרי כן שב. שב. הנערה שבה. הנערה שבה. שלוש הנערות שבו. שלוש הנערות שבו. שבתי. שבתי. שבנו. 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 האנשים הלכו. ואחרי כן שבו. שבו. הלכנו בדרך. ואחרי כן שבנו. שב. שב. ישב. ישב. שב כמו קם. קם. קום. שב. שוב. שוב. אברהם. קום, לך. שוב, שוב אליי, שוב.
Shavti eleich. Shavta. Bet lechi. Shuvi elai. Shuvi. Ani po. Shavti elecha. Shav kmo kam. Kam vayakom. Shav vayashov. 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 Vayeshev. Vayeshev. Vayashuvu. Vayashuvu. Vayeshvu. Vayeshvu. Vayelech hanar. Vayashov. Vayashov. Vatelech hanara. Vatashov. Vatashov. Vayelchu ha'anashim baderech. Vayashuvu. Vayashuvu. Vatetze ha'isha min ha'bayit. Vatashov el habayit. Vateshev. Vatikach ochel. Vatochal. Vatakom. Vatetze min habayit. Vayehi yeled tahat zayit laila. Vayelech hayeled el haesh. Vayashov el hazayit. Vayashov el hazayit. Vatehi yalda vabayit. Vatehi yalda vabayit. Vatakom hayalda. Vatetze min habayit. Vatelech baderech.
ותבוא אל השדה. ותרא איש בשדה. ותרא עוד איש. ותלך. ותשוב אל ביתה. ותשוב אל ביתה. ויהי איש תחת זית. ויצא מתחת הזית. וילך בדרך. ויבוא האיש עד שפת הנהר. ויבוא אל המים. ויצא מן המים. וילך. וישוב אל הזית. ויהי איש בביתו. ויקום בערב. ויצא מן הבית. וילך. ויבוא אל מי הנהר. ויצא מן הנהר. וישב על כיסא. ויקום. וילך. וישוב אל ביתו. ותהי אישה ונהר יומם. ותצא מן הנהר. ותלך בדרך.
ותבוא אל בית. ותרא את כל אשר בבית. ותצא. ותשוב אל הנהר. ותצא עוד מן הנהר. ותשוב אל הבית. ותבוא מלכת שבא אל שלמה בירושלים. ותבוא מלכת שבא אל שלמה בירושלים. ותרא את כל חוכמתו. ואת הבית אשר בנה. ואת מאכל ביתו. ותאמר אל המלך, אמת היה הדבר אשר שמעתי בארצי, על דבריך ועל חוכמתך. ותיתן למלך זהב. ותשוב אל ארצה, היא ועבדיה. ירא, ירא, ירא. יראה, יראה. יראה. הנער ירא. הנער ירא. האישה יראה. האישה יראה. האיש ירא. האיש ירא. הילדה יראה. הילדה יראה. הנערה יראה. הנערה יראה. הכלב הקטון ירא. הכלב הקטון ירא. העגל ירא מפני הכלב. העגל ירא מפני הכלב. וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו. וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו. וישובו המלאכים אל יעקב, לאמור, באנו אל אחיך, אל עשיו, וארבע מאות איש עמו. ארבע מאות איש עמו. וירא יעקב מאוד.
מעשה יעקב? ירא. ירא יעקב. וירא יעקב מאוד. וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו. וישובו המלאכים אל יעקב למור, בנו אל אחיך, אל עשיו, וארבע מאות איש עמו. וירא יעקב מאוד. מעשו מלאכי יעקב? מעשו מלאכי יעקב? הלכו אל עשיו וישובו אל יעקב. הלכו אל עשיו וישובו אל יעקב. למה ירא יעקב? למה ירא יעקב? כי ארבע מאות איש עם עשיו אחיו. כי ארבע מאות איש עם עשיו אחיו. רבים הם מאוד. רבים הם מאוד. ארבע מאות. שלום.